שלי? כן, לא, קודם כל אני אגיד, אין לי את האופציה. אין לי את האופציה, זה אין לי אפשרות בכלל. אני מתכוונת שכרגע אני לא מרגישה איתו טוב. כרגע אני חווה קונפליקט. כרגע אני חווה קונפליקט. זאת עובדה. עכשיו, אם יהיה לי את הקונפליקט ואני ארגיש איתו טוב, אין בעיה. ולמה את לא מרגישה איתו טוב? כי כרגע אני לא חווה את ה... מה אני שאלתי? למה? מה שאלתי? אל תחזרי על דברים. מה אני שאלתי? למה את לא מרגישה טוב עם הקונפליקט? מה את אומרת? יש לו קונפליקט. מצד אחד היא רוצה להרגיש טוב, מצד שני היא לא מרגישה טוב. והיא לא רוצה את המצב הזה. למה היא לא רוצה את המצב הזה? כי... לא, תראה, במצב הזה הוא בעייתי עבורה. למה המצב הזה הוא בעייתי עבורה? היא לא מקבלת את הצד השני. ולמה היא לא מקבלת את הצד השני? מה הבסיס? במה זה תלוי בסוף? כל גדולות. אני לא מבין. ממה שאתה יודע. כל גדולות. מה הבסיס? במה בסוף זה תלוי? יש קונפליקט, אין קונפליקט. במה בסוף זה תלוי? בסוף, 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 במה זה תלוי? מקבלת את הצד השני, לא מקבלת את זה, בסוף, מי מחליט אם יהיה לך טוב או רע? מי בסוף מחליט? ועכשיו, טוב לך, עכשיו, רע לך, עכשיו רע לך 30%, ועכשיו רע לך 50%, עכשיו רע לך 58%, מי בסוף מחליט? הרצון. למה יש לה בעיה? מסיבה פשוטה, כי... יש לי רצון. כי את לא רוצה את זה. בפשיטות, במילים פשוטות. יש משהו שאני לא רוצה אותו, זהו. לא משנה לי מה הוא, מה הוא, למה הוא, מי הוא, לא מעניין. יש לי רצון, וזאת בעיה. בסדר? יש לי רצון. רצון חסר. יש לי רצון חסר. עכשיו, זו שתביא לי את המילוי, או שתיקח לי את הרצון. זהו. למה? למה אני לא מוכן להישאר עם רצון חסר? לא יודעת, ככה אני רוצה, מה אני יכול לעזור? מה את מבינה? אני רוצה שתביני את הבסיס של כל הסחיפוש. שאומרים לך מה את רוצה, תביני מה מציק לך. זה לא מציק לך הקונפליקט, זה מציק. כשיש לי רצון, לא חסר. שאומר לי שהמציאות לא טובה עכשיו. זה מה שמציק לי. עכשיו זהו שיפתרו לי את מה שאני רוצה. מה שיפתחו אותו. או שיקחו לי את הרצון. זהו. זאת אומרת, מה שמציק לי, זה שיש לי רצון שאני לא רוצה. יש לי רצון שהמציאות תשתנה. או שהמציאות תהיה שונה ממה שהיא. גם, רצון שאתה רוצה זה גם מה לסוג שלי. רצון שהמציאות תהיה אחרת ממה שהיא. זאת בעיה, זאת הבעיה. המציאות תהיה אחרת ממה שהיא. זה ה... עכשיו, אני מבקש... זאת הבעיה. מושי, את הרצון... חכי, חכי. זאת הבעיה בה"א הידיעה. אבל לפני הידיעה שמים עוד הידיעה. למה? כי זאת הבעיה היחידה שיש בעולם. אין עוד בעיות בעולם חוץ מהבעיה הזאת. כאילו אין בעולם עוד בעיות חוץ מהבעיה הזאת. שיש רצון? לא, אם יש בעיה, אין בעיה. אם יש בעיה, בהנחה שיש בעיה. שיש רצון? שרוצה משהו. שהוא רוצה משהו. הוא רוצה משהו אחר ממה שיש. כי אם הוא רוצה את מה שיש, גם אין בעיה. עכשיו אם יש לך ריב בראש, הסיטואציה עצמה לא היא, הבעיה שאת לא רוצה, ההרגשה לא נעימה היא מזה שאת לא רוצה אותה, לא בגלל שהיא ככה. בגלל שאת לא רוצה, אם היית את הדבר, אולי אתה בעיה מזה. אבל רגע, תעצרי להיות אותנטית, זה מה שהסברתי לה פעם על הכאבי גב. אמרתי לה, אם שכואב לך גב, אז עדיין חושבת על הגב. אז תמשיכי לחשוב על הגב. אבל זה לא הגב, אני רוצה להעביר אותך למצב של כנות. לא אכפת לי מזה שכואב לי הגב בכלל, לא אכפת לי, אכפת לי שאני לא רוצה את זה. תקשיב, או שתגרום לי לרצות את זה, או שתביא לי את זה, או ששחרר אותי מהרצון. לא מעניין אותי מה זה בכלל. מבחינתי שיהיה ככה, שיהיה ככה, זה לא משנה. משנה רוצה, לא רוצה. זה המהות. אבל להצמד לזה. לא לקשקש, אני רוצה לראות הכל, רוצה לראות את אלוהים, סיפורים. מה זה מעניין בכלל? אני רוצה שתמיד יהיה מה שאני רוצה, ושלא יהיה משהו שאני רוצה שלא קיים. זה הכל, מה אכפת לי איך תסובב את זה? אתה יודע מה שאתה רוצה, כאילו זה יקרה בסוף. כי אם זה לא יקרה, זה לא נתן שום דבר. מה הבנת? הבנתי.
זה רצון מאוד בסיסי, כאילו זה רצון הכי פשוט. אני רוצה שיהיה מה שאני רוצה, לא. וזה מתחיל כל העסק. זה ההבנה הבסיסית ביותר. לא ביותר, ההבנה הראשונה למתחילים. כאילו זה הבנה כאילו של א' ב', כאילו זה לא מורכב כל כך, זה לא תורה מסיני, זה תורה מסיני. אוקיי, תמשיכי. אז בעצם מה שאמרנו פה, שכל הבעיות בעולם של כולם... לא, שכחי. לא, איזה מילה אני רוצה לתפוס אותה על איזה מילה? כל. לא. כל. כל הבעיות. זה מילה אמרנו. אמרנו. מה את אומרת? תקשיבי גברת, נגמר אמרנו. נגמר אמרת. נגמר שמעתי. נגמר אמרו לי. נגמר הבנתי, זהו נגמר, סופי, זהו סגור. מה אני חושבת? לא יודעת אומרת לא יודעת. יודעת אומרת יודעת, יודעת חלקית חלקית, מבולבלת חלקית וחלקית זה, אומרת אני מבולבלת חלקית וחלקית ממנה. לא מוסיפה שום, זה, וכל שכן שאת אומרת אמרו, אמרנו, נאמר. דברי בשם עצמך, כתבים אותנטיים זה את. ואותו אחד אמר, תראה, צריך לזכור את שורש הרצון, אבל זה צריך להיות צמוד לכתבים אותנטיים. כתבים אותנטיים זה לשרוק את הכתבים ובדוק מה אתה רוצה. כן, מההתחלה. זה מה שהוא רוצה, זה בסדר. זה מה שאני רוצה. אוקיי. לא, מה שאני מבינה, תוסיפי, בשביל הדיוק, מה שאני מבינה כרגע. כי מה שאני מבינה, מה שאני מבינה כרגע. מה שאני מבינה. לך תדע מה אני אבין אחר כך, לך תדע מה הבנתי קודם. מה שאני מבינה כרגע. אוקיי. ש... אם את רוצות לרדק, נדמה לי שאני כרגע מבינה. ואת מבינה משהו אחר. נדמה לי שעכשיו אני מבינה משהו מסוים. שני סטגיות, אחד זה כרגע. ולמה את רואים מה שנקרא? כאילו, זה קודם כל זה אני מבינה. אני מבין ככה. בדבר שני זה רק כרגע, בדבר שני רק נדמה לי, שאולי. נדמה לי שאולי כרגע, גם אני אוסיף את היום, אולי. תוסיפי. שאולי אני... אולי בסוף לא תגידי שום דבר, אני יודעת את זה. נדמה לי שאולי כרגע אני... אם היית, אבל אם הייתי מתכוונת באמת לדברים, אני נראה לי ככה. כי אם הייתה מבינה את היתוף שלו. כן, אם הייתה מבינה את הדברים שאת אומרת כרגע, אתה נדמה לי... אם מבינה פרוש נדמה לי, מה פרוש אולי? מה אני בכלל הוציאה, כאילו, אז למה להגיד בכלל? כי רק אם אתה מבין את ההיפוך, אתה אומר, אני כרגע. כי אני כרגע הוא לא אותנטי עד הסוף. אתה אומר, לא, זה לא אני כרגע, אני באמת חושב שזה ככה. כאילו, אני כרגע, אבל נראה לי שזה גם ככה. זה הרבה... אבל בואי נדבר. דייקי, כמה שאת יכולה את הדייקי. אוקיי, דברי. שאני מבינה כרגע ש... הבטוחה? תוסיף לי עוד אולי. אולי. שכחת את האולי. תוסיף לי את האולי, אוקיי. ש... מה ש... שורש הבעיה. שורש הבעיה של כל הבעיות. של כל הסיבות, של כל הבעיות. הוא בעצם... הבעיות של מי? של... אוקיי. שלי. לא, כי כבר דיברת על כל הבעיות, אני לא יכול לבעיות, דברי על עצמך. שיש לי רצון, שהמציאות תהיה לא כפי שהיא תהיה כפי שאני. משהו אחר, ממה שהיא. כרגע. שזאת בעיה. אז מה הבעיה בזה? אז איפה פה הבעיה? הבעיה היא שאני חווה קונפליקט, סבל. הבעיה היא שאני לא רוצה את זה. זאת הבעיה שאני לא רוצה. ואני לא רוצה את זה. זאת הבעיה שאני לא רוצה את זה. לא רוצה את זה. עכשיו תקשיבי טוב. אז מה אמרנו הבעיה? הבעיה היא שאת לא רוצה את המציאות. זאת אומרת, יש פה מציאות, אני לא רוצה את זה. מה את רוצה? את לא רוצה את זה, יש משהו שאת רוצה? לא יודעת. לא יודעת, אוקיי. לא יודעת. בואו, בוא נניח. כי לא יודעת,
כי יש לא יודעת, עברתי על הכל ואני לא יודע. אבל אם עברת על הכל ואתה לא יודע, אז אתה לא רוצה שום דבר. אם אתה לא רוצה שום דבר, למה אתה רוצה לשנות? אוקיי. עכשיו נשאל את השאלה, אז מה אמרנו? אז מכל הדו-שיח הארוך הזה, למה אלינו? להבנה הבסיסית ביותר, הפשוטה ביותר. מה אני רוצה? למה אני סובלת? אתה לא רוצה את המציאות. עכשיו, זה לא נעים, תראו. בן אדם בא, אומרים לו, למה אתה מקטר? עכשיו, לא נעים לו להגיד, תראה, אתה יודע, אני לא רוצה. אומר, לא, מה פתאום? אני אין לי בעיה, אני מבחינתי בסדר, אז זה הבעיה במציאות. תראה, אתה יודע למה רע לי? כי זה, כי זה, כאילו, מה, נגיד, אני הבא, אני זה שלא רוצה. לא, אני בסדר, רק זה הדת שאני משלם משהו. אבל אז עשינו את התחקיר וגילינו שבסופו של דבר אתה לא סובל בגלל שום סיבה נוספת מלבד סיבה אחת, שאתה לא רוצה את זה. לפחות מצד מה שתלוי בך. המציאות אחראית 50% ועד 50%. 50% זה מציאות אחראית שהיא לא מה שאת רוצה, 50% עד אחראית שאת לא רוצה עליו. המציאות, לא יודע אם היא מתייעץ איתך. לפעמים היא כן מתייעץ איתך, לפעמים לא, אבל לפי מה... לא זכור לך איזה טלפון שזה, מסירה את המציאות. זה יפה, זה מזכיר את זה שדיברתי על ה... אבל לא, אני נראה לחדד, למרות שיצאה שבה יותר חמורה. כי עכשיו, למה המציאות מתעלמת ממה שהיא רוצה? כי המציאות שאלה אותה, אמרה לה, תגידי לי, יש משהו שאם ניתן לך אותו תהיה מרוצה? אמרה לא. אז אמרו, טוב, מה זה משנה מרוצה? נעשה מה שאנחנו רוצים. זאת אומרת, לאחריות זה 100% אלייך. למה? כי אם אתה אומר, תראה, אני רוצה שהמציאות תהיה ככה, ואם המציאות תהיה ככה, אני אהיה מרוצה, אז מי אשם בזה שרע לי? גם אני אשם מה שאני רוצה שזה יהיה ככה, וגם המציאות אשמה שהיא לא ככה. אבל כשאתה, אין לך ככה שאתה רוצה אותו, למה אתה אומר, לא משנה מה תיתן לי, אני לא רוצה אותו, אז אתה אשם. אתה לא יכול להשאיר תחרות על המציאות, כי המציאות אומרת, לא משנה מה אני אעשה, הוא לא יהיה מרוצה. אז הוא אשם. מה הבנת את זה? תסביר לי. וגם מה שאמרת עכשיו זה לא נכון, אבל לא משנה, להסביר לי בכל זאת. המציאות בעצם, כאילו נדפקתי מכל הצדדים, כי בעצם, לא ש... אם המציאות שאלה אותי כביכול, ונכון, מה את רוצה? לא אמרתי אני רוצה את זה, אני רוצה להיות עשירה. לא נקפתי באיזשהו, אוקיי, תביא לי להיות עשירה. גם עכשיו את לא אומרת משהו ספציפי. זאת אומרת, אם תיתן לי את זה, זהו. זהו, אני... אין לך. את לא אומרת משהו, הנה זה, זה. עכשיו אני כן אומרת. מה? את אומרת? אני אומרת ש... עכשיו אני אומרת ש... לפני כמה שניות אמרת שאת לא יודעת. רגע, אני אומרת, זהו, אז אני עכשיו אומרת שאני לא יודעת. זה מה שאני אומרת במציאות. זאת אומרת, המציאות אומרת, טוב, כשתחליטי, נחשוב מה לעשות. עד אז אנחנו עושים מה שאנחנו רוצים. אבל בינתיים, אם את באמת לא יודעת, אז את לא יכולה לקטר. אבל בוא נניח, אבל בוא נניח לצורך העניין. לא, אבל היא לא יודעת, אבל היא יודעת שהיא לא רוצה את זה. אם אני לא יודעת, שאני לא יודעת מה אני רוצה, אבל את זה לא מתאים לי. אני לא יודעת, אבל אני לא רוצה. אבל אני בכלל... אנחנו ניסינו לדבר מי השם. אני רק אחד את אמרתי,